שלום, שואלות 46, שאלה, סמיכה לרבנות לנשים. שאלה, למה אין נשים שמוסמכות לרבנות? האם זה ישתנה או צריך להשתנות? צריך לדעת. מה שעושה את החשיבות של האדם זה לא הסמיכה לרבנות, אלא אם בפועל הוא יודע תורה או לא יודע תורה, אם הוא צדיק או לא צדיק. יש הרבה תלמידי חכמים ענקיים בלי סמיכה לרבנות. יש עם סמיכה לרבנות, ולצערנו הם לא הלכו. אני אישית מכיר הרבה בלי סמיכה לרבנות והם גאוני עולם. אז לא לסמוך על הנייר. עכשיו נשים רבניות תמיד היו, תלמידי חכמות גדולות תמיד היו. הם לא חיפשו פתק. הפתק לא עושה כלום. אלא, וגם לא חיפשו כבוד ומעמד. אלא באופן טבעי. גדלו במידות טובות, מיראת שמיים, בתורה. אז נשים היו שואלות אותם שאלות, שאלות עמוקות מאוד, קשות מאוד, מוחכבות מאוד, חזקות מאוד, והם ידעו להדריך ולענות. שלום.